טוב, מי רוצה לעלות נושא? כן, דבר. אני רוצה לדעת. מה אתה רוצה לדעת? הבנתי את כל מה שדיברנו פעם שעברה לגבי האינסוף. שאלה, האם יש תכלית? אתה שואל, האם יש תכלית? עכשיו, קודם כל, האם יש תכלית לחיים בכלל, נכון? כן. אז קודם כל, השאלה שלך נכונה. כי לא שאלת מה התכלית, שאלת האם יש תכלית. שזה ככה אמורים לשאול. לומדים. כן, עכשיו בוא נתקדם. אתה שואל מה תכלית החיים. אוקיי, בוא ננסה להבין מה זה תכלית. מה זה תכלית בעיניך? כאילו, אתה שואל האם יש תכלית. אז קודם כל בוא ננסה להבין מה הגדרת התכלית. מה זה נקרא תכלית? מה זה בעצם תכלית? סוג של ייעוד, התכווננות, מטרה, דברים כאלה. אוקיי, ייעוד. נגיד שיש ייעוד. במה זה תלוי קיומה של תכלית? בוא נעשה ככה. כדי שיהיה תכלית, לשם כך צריך ש... יהיה, אני אתן לך דוגמה. כדי שיהיה תכלית, לשם כך צריך, נגיד, שיהיה רצון להגיע לאיפשהו, נגיד. אם לדוגמה נאמר שהכל זה אקראי, אז לא שייך לומר תכלית, כי מה שייך תכלית בתהליך אקראי, נכון? תכלית זה סוג לדוגמה. של מגמה. סוג של מגמה. לא. אתה יכול להגיד, המגמה היא לכיוון השמדת העולם, אבל זה לא אומר שזה התכלית של העולם. אתה יכול להגיד, יש מגמה של התרחבות היקום, okay. מתקפת, אבל זה לא אומר שזה התכלית. Okay. שתכלית, הכוונה היא שיש איזה ערך שצריך להגיע אליו. כן. כן. עכשיו, הנושא הוא פשוט. אני כבר אתן לך את התשובה. לא יכול להיות תכלית. למה לא יכול להיות תכלית? אחר כך אני אסביר לך למה זה אומר שיש תכלית בעצם. קודם כל אני אסביר לך למה לא יכול להיות תכלית לחיים. עכשיו, אני רק אחדד שכאשר אנחנו מבינים שאין תכלית ליקום, זה גם אומר שאין תכלית לשום דבר. כי לא יכול להיות שלכל התהליך לא יהיה תכלית ולך יהיה תכלית, זה לא יכול להיות. כי אם אתה נגיד בא למפעל שאין לו שום מטרה, אז לא יכול להיות שלעובדים יהיה מטרה. הרי למפעל אין מטרה בכלל, זה סתם נמצאים פה, כי זאת לעובדים יהיה מטרה. אם מישהו לא מסכים, לא מבין, שישאל. עכשיו, לא יכול להיות שלמציאות יש תכלית. עכשיו בוא ננתח את העניין, אוקיי? אם המציאות קיימת כל הזמן בלי נקודת התחלה, אז לא שייך תכלית, כי תכלית הכוונה לפני, נכון? כאילו אין, אז למען תכלית אנחנו עושים. עכשיו, אם זה כל הזמן קיים, אז איפה תכלית? זה כל הזמן קיים, אין לך לפני ואחרי, כאילו, אין לך זה. עכשיו, אנחנו, כשאתה שואל תכלית, זה בהנחה שנאמר שזה נוצר. נניח שהכל מתהווה כרגע על ידי ישות תבונית, אנחנו שואלים מה התכלית של ההתהוות, נכון? ואני אומר שלא יכול להיות שגם אם נאמר שזה כרגע נוצר על ידי אלוהים, או נברא אתמול על ידי אלוהים, לא יכול להיות שיש תכלית. למה לא יכול להיות שיהיה תכלית? כדי שיהיה תכלית צריך שיהיה טוב ורע. צריך שיהיה שניים, צריך שיהיה הפרדה. אם כל המצבים בעולם הם אותו מצב, אז לא שייך לומר שיש תכלית. אם לכל דרך שהיינו הולכים, היינו מגיעים לאותו מקום, לא שייך להגיד, למה אתה הולך בדרך הזאת? לא משנה, כל הדרכים מובילות לאותו מקום. עכשיו, זאת אומרת, כדי שיהיה תכלית, אנחנו צריכים שיהיה לנו כמה אפשרויות. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, עכשיו, מה בעצם אנחנו אומרים? שהכל נוצר על ידי ישות תבונית, נגיד, אוקיי? אבל לא יכול להיות שיש לה תכלית. למה לא יכול להיות שיש לה תכלית? כי אם אנחנו נחזור למצב שלפני העולם, עוד אין לך שתי אפשרויות, עוד אין לך טוב ורע. אז אם אין לך טוב ורע, מה שייך שיהיה תכלית? כשאנחנו בתוך עולם של טוב ורע, כשכבר יש טוב ורע, שזה נפרדות, הצמצום בעצם. כן, אז אתה יכול להגיד, אני יש לי תכלית, שמה זה אומר? יש טוב שאני רוצה להשיג אותו, יש לי תכלית להשיג את הטוב הזה. אבל אצל אלוהים, כשהוא ברא את הכל, עוד לא היה טוב ורע. נכון. אז מה שייך שהוא, עוד לא היה כלום, עוד לא היה שתי אפשרויות. אז מה שייך שיהיה תכלית? לא שייך שיהיה תכלית, יותר מזה. כשאלוהים, נגיד שאתה שואל אותי, האם יש תכלית? בסדר? זאת אומרת שיכול להיות שיש תכלית, יכול להיות שאין תכלית. עכשיו, אלוהים ברא את מושג התכלית. מי החליט שבכלל יהיה דבר כזה? כמו שיש לנו תהליכים בעולם שהם תכליתיים, יש לנו בעולם תהליכים שהם כאילו נראים כלא תכליתיים. ואלוהים הוא בכלל ברא את האפשרות שיהיה דבר בעל תכלית. ולכן לא שייך שהוא יעשה את זה למען תכלית, כי עוד לא היה מושג כזה תכלית. מה הבנת? כדי לומר שאלוהים עשה את מעשיו למען תכלית, לשם כך אתה חייב לומר שאלוהים כפוף למערכת של, מערכת כלשהי, של תכלית, של חוקיות, של טוב, של רע, אבל זה לא יכול להיות, כי הוא הראשון.
עכשיו, גם אם נאמר שאלוהים כפוף למערכת כלשהי, נגיד שאולי אלוהים כן כפוף, אז זה אומר שהוא לא אלוהים. זה אומר שמישהו אחר לפניו יצר את... נגיד שיש תכלית לעולם, אבל מי יצר את התכלית הזאת? מי החליט שזה יהיה טוב וזה יהיה רע? מישהו אחר, אבל כשהוא החליט את זה עוד לא טוב ורע, אז הוא לא יכול ליצור את זה לתכלית. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שלא יכול להיות שיש תכלית לעולם. כי לפני בריאת העולם עוד לא היה בכלל הבדל בין יש תכלית לאין תכלית. גם המושג תכלית, גם המושג הזה נברא. עכשיו, מה בעצם הבנו? הבנו שהעולם קיים... עכשיו, אם הוא תמיד קיים, ברור שאין תכלית. עכשיו, גם אם נאמר שהוא נוצר כל הזמן, גם אז אין תכלית. ומה זה אומר בעצם? אנחנו בשיא החוסר תכליתיות, נכון? כי זה אומר שכל התהליך כולו אין לו שום תכלית, בשום שלב, בשום רגע. כי לא יכול להיות תכלית. כי אם כרגע אלוהים רוצה שיקרה משהו, ואלוהים כרגע לא כפוף לשום סיבה, אז לא יכול להיות שיהיה תכלית. כי מה זה נקרא תכלית? תכלית זה רק ישות מוגבלת, רק ישות שהיא מוגבלת, היא עושה את מעשה למען תכלית. נגיד לפי הדת, לפי הדת לדוגמה, העולם הזה הוא פרוזור בפני העולם הבא. זאת אומרת, אלוהים ברא את העולם הזה בשביל העולם הבא. שזה נקרא חשיבה תכליתית. אבל רק ישות מוגבלת עושה דברים למען תכלית. למה? כי אם לאלוהים הייתה תכלית שיהיה העולם הבא, אז מאחר שיש לו כוח בלתי מוגבל, הוא ישר היה עושה את העולם הבא. הוא לא צריך, לא יכול להיות גם שהוא יעשה משהו למען תכלית, כי הוא לא מוגבל. אז למה שהוא, אם אתה שחד אחרי, תעשה. מה זה בעצם אומר? שכביכול כל המציאות הזאת קיימת ללא שום תכלית. אבל כאשר דבר קיים ללא שום תכלית, זה הכי תכליתי. זה הכי תכלית. למה זה הכי תכלית? אני אסביר לך למה. אם נגיד אני אומר לך שאני מדבר כדי שתבין אותי. זאת אומרת, מה התכלית של מה שאני מדבר? כדי שתבין אותי, אוקיי? נגיד שזה התכלית. זאת אומרת שמה שאני עושה הוא לא באמת תכליתי. אני עושה אותו רק כדי משהו אחר. הוא לא באמת מוצדק. זאת אומרת, שלא יצויר שהייתי יכול, אם אני אומר שאני מדבר כדי שתבין אותי, זאת אומרת בעצם שזה שאני מדבר זה לא תכליתי מספיק. כי אני לא עושה את זה למען הדיבור, אני לא נהנה מהדיבור, אני רק רוצה שתבין אותי. לא יצויר שהייתי יכול להבין אותי, לא הייתי מדבר. עכשיו, כאשר אנחנו, עכשיו, אם נאמר, נגיד שאני אלוהים ואני מדבר איתך, וזה ללא שום תכלית, ממילא זה אומר שלמה אני מדבר איתך? כדי לדבר איתך. שאז זה שיא התכלית. זאת אומרת, אלוהים ברא את... מה הייתה תכלית בריאת העולם? בריאת העולם. זה שיא את... כשאין שום תכלית, זה אומר שהדבר הוא סוף. מה זה נקרא תכלית? הדבר הטוב ביותר, שאותו אפשר להשיג, זה התכלית. אבל אם אין דבר טוב ביותר שאותו צריך להשיג, זה אומר שכל דבר הוא הטוב ביותר. כשאין סיבה לשום דבר, זה אומר שכל דבר הוא הסיבה בפני עצמה. זה הכוונה, סיבה ותוצאה שהם אחד. זה לא שיש משהו למען תכלית, אלא כל דבר הוא גם הסיבה וגם התוצאה. למה אלוהים בורא את העולם? כדי לברוא... שאנחנו אומרים, למה אלוהים ברא את העולם, דוגמה. זאת אומרת, יש לנו לפני הבריאה ואחרי הבריאה. אנחנו שואלים, מה הייתה הסיבה שהתוצאה שלה זה הבריאה? שאתה שואל מה התכלית, אתה בעצם שואל מה הסיבה. נכון. מה הסיבה שלמענה נוצר העולם? ואני אומר לך שזה אחד. אתה רוצה לדעת למה נוצר העולם? שים את זה פה כדי ליצור את העולם. עכשיו, זה נראה לך ללא תכלית, אבל זה שיא התכלית. מלך עם יכולת בלתי מוגבלת עושה דברים כי הוא רוצה לעשות אותם. הוא לא עושה בשביל תכלית. תכלית זה עושה מישהו שיש לו מוגבלות, אז הוא עושה למען משהו. אבל אם אתה, יש לך יכולת אינסופית, אתה עושה למען תכלית. אתה עושה למען הדבר. עכשיו, אתה יכול לשאול למה הוא רוצה דווקא את זה ולא משהו אחר. זה שאלה אחרת. אבל בעיקרון, לא שייך שיהיה תכלית, מאחר שלפני בריאת העולם עוד לא היה מושג תכלית, עוד לא היה הפרדה של טוב ורע, אלוהים לא כפוף לשום חוק, יש לו יכולת בלתי מוגבלת, ולכן הוא לא יכול לעשות את מעשיו למען תכלית. וזה בעצם אומר שהוא בשיא התכלית. שמה שהוא עושה זה כדי לעשות את זה. זה התכלית. מה הבנת? וזה בעצם מראה שמצד האמת שיא התכלית ואין תכלית בכלל, זה אותו דבר. מי הבין? תסבירי. אז תסבירי. לא רוצה להסביר? לא, אני מה להסביר. אוקיי, תסבירי. כן. במילים שלי, ברור. אני אסביר את זה. אין אני לקרוא את השאלה של שלומי בעצם, מה שאתה בעצם אומר מלבינה, נכון? שאין סיבתיות אמיתית, יש את המהות עצמה.
אוקיי. מה אוקיי? המהות עצמה היא הבריאה לצורך העניין, היא הסיבה, היא התכלית. שזה לא מסתדר בראש, כאילו, כי אנחנו רגילים שתכלית, אנחנו רגילים שהתכלית נפרדת, שהסיבה נפרדת מהתוצאה. אני נגיד מדבר, אתה מבין אותי, ואז אנחנו רואים, הסיבה שהוא דיבר, התוצאה זה שהוא הבין. הסיבה והתוצאה נמצאות בשתי נקודות שונות בציר הזמן. יש לנו סיבה, ללא תוצאה, יש לנו תוצאה, והסיבה גררה אותה. עכשיו, בלפני הכל, כשעוד אין זמן, אז אין לך הבדל בין סיבה לתוצאה. זה עוד אחד בכלל. זה תשובה אחת לשאלה מה התכלית. אתה עוד תשובה? יאללה. אה? עוד תשובה. השאלה, מה, יש עוד תשובה לשאלה. רק אני אסגור את השאלה, אני אחדד טיפה יותר את התשובה הקודמת, ואז תראה שזה מתחבר בסוף התשובה הבאה. אני אחדד אותה יותר, כי זה בסוף, כי עיקרון, אין שום שאלה בעולם שיש לה יותר מתשובה אחת. כי התשובה היא אחת, ואם אני נותן לך שתי תשובות, זה אומר שאו שאחת מהן לא נכונה, או ששתיהן לא נכונות. לא יכול להיות ששתיהן נכונות. כי האמת היא אחת, בסוף יש סיבה אחת. כי אם אני נותן עוד תשובה, זה חייב להתחבר לתשובה הקודמת. אלא אם כן הקודמת לא נכונה. אני אחבר לך את זה, תסתכל. קודם כל, מה הבנו? הבנו שיש ואין תכלית זה אחד. כשאין לך שום מטרה בחיים, אז כל דבר שאתה עושה הוא המטרה שלך. שזה כאילו אין שום מטרה ויש מטרה זה אחד. עכשיו אני אתן לך את זה מכיוון נוסף, אוקיי? השאלה, זאת אומרת בעצם שאיך פתרנו את השאלה, אתה שאלת מה התכלית, ואני אמרתי לך ששיא התכלית ושיא האין תכלית זה אחד. בוא אני אתן לך דוגמה אחרת, דוגמה, אני אתן לך את זה מאוד כיוון. נגיד שאתה אומר לך שיש תכלית, התכלית היא כי אלוהים רוצה לבטא את עצמו. נגיד דוגמה, למה זה? כי הוא רוצה לבטא את עצמו. אז נשאל, ולמה הוא רוצה לבטא את עצמו? כי הוא רוצה שלא יהיה למשעמם. ולמה הוא רוצה שלא יהיה למשעמם? כי משהו. ולמה, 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 למה? בסוף הגעת למצב כי כך הוא רוצה אותו. ולמה הוא רוצה את זה? בלי סיבה, נגיד. כי תמיד בסוף אתה שואל, אבל למה? אבל למה, נכון? כל תכלית שלא ניתן, תמיד ישאל, אבל למה? כי הוא טוב שרוצה להטיב. אבל למה הוא טוב? הרי שזה דרך אגב, זה לא נכון. להגיד שאלוהים טוב זה טעות. כי אצל אלוהים אין טוב ורע. הוא טוב כמו שהוא רע. לא שייך להגיד, הוא טוב או רע. כי עוד אין אצלו טוב ורע. אז, אבל נניח שהוא טוב. הוא טוב ורוצה להטיב. אבל למה הוא רוצה להטיב? דרך הטוב להטיב. מי החליט? עצמותו. אה? והתשובות. לא, אז תיתן את התשובות. בוא נכסח אותם. מה התשובות? לא, אני דבר רצינות. כל הקבלה, כל הפילוסופיה מושתתת על דרך הטוב להטיב, רצה לגלות רחמנותו, אבל זה לא... הקונצפט אומר שבעצם הוא רוצה להטיב לנבראיו, ואז אתה אומר, אוקיי, אם יש לו רצון להטיב לנבראיו, אז יש לו רצון, יש בו איזה חוסר. כשאתה, לא רק זה, כשאתה אומר על מישהו שהוא, שדרך הטוב להטיב הוא לא אלוהים, לא יכול להיות שאלוהים יהיה דרכו להטיב. כי אלוהים אין לו דרך. אתה לא יכול, אלוהים דרכו לעשות משהו. הוא מעל החוק, הוא המחוקק. הוא לא, מה זה דרכו? אין אצלו דרכו. דרכו לעשות טוב לאנשים רעים. או רע לאנשים טובים. זה דרכו. לא שייך שדבר אחד יותר דרכו מדבר. הסיבה דרך אגב, שאנשים לא מבינים למה יש אנשים שהם חרות של אנשים ועדיין טוב להם. זה אין דבר כזה. זה אני אסביר לך. זה לא נכון. מי שצדיק טוב לו, מי שרשע רע לו. מאוד פשוט. אתה מצדיק, תבדוק מי טוב לו. תסביר. מאוד פשוט. טוב ורע זה סובייקטיבי. מי שטוב לו בתוכו הוא צדיק, מי שלא טוב לו בתוכו הוא רשע, זה מאוד פשוט. זה לא מורכב כל כך. לא, זה לא קשור לאלוהים. לא, אני אומר, מצידו של אלוהים הוא לא עושה טוב לרעים. כל מה שבא להגיד שאלוהים דרכו להטיב, זה בעצם לכפור באלוהים. כי אתה בעצם מחפיף את אלוהים למערכת חוקיות. אתה סוג של האנשה. אתה בעצם אומר שהוא מוגבל ללוגיקה מסוימת. עכשיו בוא נלך על דבר נוסף. השאלה מה התכלית של החיים היא תלויה במשהו. אתה מניח הנחה כלשהי, ומההנחה הזאת נוצרת לך השאלה. לדוגמה, אתה מניח שיש הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, ואז אתה שואל מה התכלית. עכשיו, אם אתה תבדוק ברמה הלוגית, אתה תגלה שכל תכלית באשר היא בסוף היא מתחברת עם אין תכלית. אז ממילא לא שייך לשאול מה התכלית. עוד פעם, אני רוצה להסביר פה משהו בלוגיקה. השאלה מה התכלית היא נובעת מאמונה. האדם מאמין שיש דבר כזה תכלית, יש דבר כזה חוסר תכלית, שיש הפרדה, ואז הוא שואל מה התכלית. אני לא שואל מה התכלית, שאלה אם יש תכלית. לא משנה, אבל אם הוא היה חושב שאין הבדל, אז הוא לא היה שואל בכלל האם יש תכלית. אם לא היה הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, הוא לא יכול לשאול האם יש תכלית, כי אין דבר כזה תכלית.
הוא מאמין, השאלה האם יש תכלית נובעת מכך שאצלו בראש יש הפרדה בין יש לאין תכלית. נכון? כן. יפה, עכשיו, דבר נוסף, השאלה האם יש תכלית היא נובעת...